חברים! לפני מספר שנים עמדנו קומץ של אבות ברחובות. לפני מספר שנים הייתה לי ילדה, תינוקת. הייתה לי תינוקת שגדלה ונהייתה ילדה. ובאותה תקופה, כמו כל אחד ואחת מכם, גם אני נחשפתי לחזקת הגיל הרך. הגעתי לבתי המשפט, ושם הבהירו לי מהי חזקת הגיל הרך. חזקת הגיל הרך גזלה ממני את ביתי, וטרם זו למדה להגיד את המילה אבא. את המילה אבא שמעתי לראשונה במפגש בין שי עם ביתי בקניון. את צעדי הראשונים של ביתי ראיתי במרכז קשר, תחת עיניהן הפקוחות של שתי עובדות סוציאליות. הגיע הזמן לשים סוף לחזקת הגיל הרך. רוחות המהפכה נמצאות כאן, השינוי הוא כאן, ואנחנו נביא אותו היום. אני לא יודע למה אתם שקטים, אני לא יודע למה אני מרגיש שעננות באוויר. באנו לכאן היום לדרוש את ביטולה של תקנה 2.5. באנו לכאן היום לדרוש את ביטול חזקת הגיל הרך. באנו לכאן להודיע שאבא לא מוכן לשאר כספמת. באנו לכאן לקבל תשובות לשאלות מהותיות על אבהותנו, מהותנו. באנו לכאן להביא את השינוי. אז בואו נעשה מהפכה ובחיית. תנו קצת שמח, אתם שקטים לי מדי.